תרשום. סטלמן, תקשיב. לא, מכבי ראשון מפרקת קופמן. כן, כן. 11-6. כן, כן, כן. 21 דקות, 6 שערים מכבי. עזוב את ראשון כרגע. 21 דקות, 6 שערים מכבי. אז אני אצג את הצד השני, ברשותך. את הכהנות. 21 דקות, 11 שערים של מכבי ראשון. כן. לגבי המהדורה, מה ששאלת אותי לגבי הכהנות, אם היו או לא, כתוב כהנים, אנחנו לא באמת יודעים מה הם היו הרי. לא היינו אז. נכון? אולי הם היו כהנות. הם פומרנץ. אולי דוטורל זה התשובה לאין העונות של מכבי תל אביב היום. 11-7. זה לא ילך עם דוטורל לבד, כן? זה לא ילך. אבל לחפש משהו שצריך לראה. לחפש משהו. אם אפשר, באמת, פומרנץ היה כאן בעשר דקות הראשונות. אתה מבין? מאז זה מה שנקרא חצוצרה שנתייבשה. חן פומרנץ עם 5 שערים היום. אבל הוא היחיד שנותן כאן מנת שערים ראויה במכבי תל אביב. יואב נאמן עם ההטייה ועם עבירה שהוא סוחט שם. פרידמן. מכבי ראשון הם הרבה יותר יצירתית. פסק זמן של מכבי ראשון לציון. גלעד מאור רוצה לבחון קצת את מה שעובר על הקבוצה שלו. 8:05 לסיום המחצית. ואנחנו יותר משמחים שבאנו לכאן ויש כאן פייט במשחק הזה. יש כאן פייט, שוב, שליטה של האורחת. הכל, הגנה, התקפה. קודם כל זה עצירת מומנטום. מה שאפשר להוציא עכשיו, הלאה, להתקפות הבאות, כי אני לא אקח אותה, עם האות 5, עם אופן לאריה. אני אומר, מה עושים תכף? להתקפות הבאות 5 עם אופן שהוא מושך ואתה נכנס בין 1-2. אוקיי, עכשיו, מה שעושים, אתה בא, עומר עומד פה, אתה רץ כאילו עליו, עומר מוסר לאריה, לאריה מהם, נותן לסלמה באוויר, חד וחלק. הם יחכו לזה. הם לא יחכו לזה. אז תזרוק, אז תזרוק, תיקח את ההחלטה. אל תקפוץ לתוך השש, עדיין רק... תיקח את ההחלטה. אבל 5, קודם כל לעצור להם את המומנטום, בכל מקרה. אבל זה גם מבטיח שלא יהיה איבוד כדור בגול קל. יאללה. יאללה. אז נהיה לכם לבחור את השחקן המצטיין. סמסו את המילה שחקן ואת שמו. למספר שמופיע למסך, אחד או אחת מכם יזכו בפרס מתנה. מסעדת האצון. סטייק אמיתי אוכלים רק באצון. האצון, הבית של הבשרים. טומי הילפיגר פלקס, החליפה החדשה של רפאל נדל, עכשיו בחנויות טומי הילפיגר. שחקן נשמה מחתימים 5 שנים. טורנדו לג'נד עם 5 שנות אחריות מלאות. חוזרים מפסק הזמן, 11-7 מובילה מכבי ראשון. דור גבע מחצי את המסגרת. שמע, שתי הצירות האלה אמורות לתת מומנטום למכבי, אני חושב, מכבי תל אביב. שהיום מכבי תל אביב, לא ראשון. בסך הכל היחיד שמתפקד כאן זה מילה קוסנוביץ' ולי 5 עצירות, נכון? כן, זו החמישית. 5 עצירות, ונראה מה מכבי עכשיו באמת עושה. אתה רואה את הלחץ של... הלחץ של ראשון, גם על דובר בוסקוביץ', גם על פומרנץ. שומרים גבוה. בוסקוביץ', חן. טוב מאוד, לוולדי איזה גול את היפה, כן. עכשיו בוא נראה באמת עם התוכנית של גילה דובדת, שלא יהיה כאן פתאום שני רצוף של תל אביב. אם מכבי ראשון לא תשמור לאחוזי ההפקעה גבוהים בהתקפה, היא תהיה בבעיה. מכבי זו קבוצה שכבר ראינו, היא יודעת לשחוק כשהיא רוצה. כדור מצוין, דבדה, כן, כובש גרה, כן. זה הלך לאט. הלך לאט, אבל נכנס. אסיסט טוב של פרידמן. וגרה אוסף כאן שער מספר 3 במשחק הזה. זה נתון מאוד מאוד מעודד עבור גלעד מאור. טוב שוער. שקלושה, ויש כניסה אסורה. חיכה לו יפה, בואו נראה את זה עוד פעם, את הסטרץ'. נפתח יפה. נפתח יפה מאוד שקלושה, חיכה לו. בחלוקה. תקשיב, בקצב הזה אנחנו גם נרשים ביום שישי.
חשבתי שיהיה אחרי המנגלים, אמרו נמנם. אוקיי. בקצב הזה גם יהיה חמישי, אתה אומר, אבל זה יהיה יום שני גם. גם יום שני הבא, נכון. יום שני הבא זה לג בעומר או ש... לא, יש עוד זמן לג בעומר. מה אתה רוצה, אשן שלושה ארבעה ימים ברציפות, אחד אחרי השני? לא, לא, אני נגד המנגלים בעצמאות. אבל אתה בעד לאכול ביום העצמאות. מה? בבית, במסגן. הבנתי. אתה מפסיד. למה? חייבים לשרוף איזה כיכר בעיר בשביל להרגיש לא, עצמא? אבל אפשר כדי להבעיר בפינת הרחוב. הבנתי. מה זה היה עכשיו? לא ברור. אלה החמצות שמכבי ראשון תצטרך עליהן. מה זה היה עכשיו? אתה יודע מה זה לרדת בחמש במצב הזה? דקה 25? מה זה היה? כדור של בושקוביץ, ובושקוביץ עדיין נטול גול במשחק הזה, חמישה בראשון, שבעה בשני, פומרנץ מפציץ את השאר! דן נתן עם אחד, נכון? דן נתן עם אחד. אז הבלטה נתנה בינתיים שער אחד ב-25 דקות. וזה רק שלושה שערים למכבי ראשון לציון. שעושה איתם חסד. אם הם היו עכשיו ב5-6 זה כבר סיפור אחר. למרות שוב, יש לנו עוד מחצית שלמה, פלאס 5 דקות. רוזנטל. שוב, מילן לוקח את זה. איזו תגובה עירנית של גרה ג'וניור. טל גרה. תשמע, תגובה מצוינת שמתבטאת גם בשער. מכבי חוטפת שער שלישי. שער שלישי בהזדמנות שנייה על השישה מטר. מכבי תל אביב, אחרי הצירה של שוער. שער שלישי. אלה דברים שלא... אלה דברים שלא נותנים, שער שני של הבא. אלה דברים שלא ראינו עדיין בסדרה הזו. 13, רק שלושה שערים למכבי ראשון. תראה, דיברנו על כך של שלושה שערים, אבל ב-21 דקות מכבי תל אביב הייתה עם שישה שערים. היא עשתה כאן ב-5 דקות, 4 שערים, שזה גם נושא לחשוב עליו. זה תפנית בעלילה. כן. פרידמן, רוזנטל, נאמן, יציאה טובה של ולדי קופמן, עצר את הזריקה הזו של יואב נאמן. שוב יואב נאמן, שם את כל הלב בכדור הזה. סוף סוף, שער ראשון בשני המשחקים. אלה אקסטרות. הוא כבש שניים באחרון, אבל. לא, באחרון הוא כבש אפס. אבל... פומרנץ. זה באיזשהו מקום אקסטרה, מאחד שלא הבקיע, שאתה מקבל עכשיו. שלא... זה שחקן צפסל. דבדה. דבדה פשוט הרבה כוח, הרבה כוח. ומוח. הרבה כוח. אתה הבין, מוציא את השבעה מטר הזו. 3:18 לסיום המחצית הראשונה כאן בתיכונת. ממש במה שצריך להיות משחק האליפות של מכבי תל אביב שמובילה 2-0 בסדרת הגמר. כרגע מכבי ראשון בשליטה. כמה קהל הגיע? הרי במכבי תל אביב, אקרמן, הקהל לחץ להקדים את המשחק בכדי לא לפספס את הכדורגל בערב. יותר נכון, ההנהלה של מכבי תל אביב לחצה להקדים את המשחק בשביל הקהל, מאשר הקהל עצמו לחץ. הנה עוד גול של פומר, אגב, יש פה באזור ה-700-750 איש כרגע, לא מלא, צריך לומר לא מלא, ציפו לי יותר אצל מכבי תל אביב, זה בטוח. אני לא מצליח לזהות את ארגוני האוהדים שאמרו לפחות שהגיעו לכאן. ראיתי גם נציגים שלהם. יכול להיות שחלקם נמצאים כאן, לא כולם. קצת מאכזב, אני חייב להודות. יש בזה משהו, אבל אמרנו, זו תחילתה של מסורת. 750 צופים במשחק בית של מכבי תל אביב, מספרים שלא ראינו בעבר. אבל חבל שלא הגיעו יותר, ויש מקום. מה זה? אתה יודע, בדיוק רציתי להגיד לך שמכבי ראשון הולכת על 15 שערים. במחצית. למחצית למכבי בבית. איבוד כדור של מכבי תל אביב. הכדור ליואב נאמן, הוא צריך לשים לב לסטלמן, נותן לגרה, בום! לא! גרה קיבל את השבוע ממשחק מספר 2. טוב שוער. היו כמה כאלה של עומר גרה שהוא החמיץ? פעמיים זה רק על השוער. ומהצד השני שיקלושי, מצירה רביעית. 7 עצירות למילן קוסנוביץ', 4 לאלדר שיקלושי. אבל כל אחד בצבע, של שני השוערים. כל אחד בצבע. באמת, עצירות
באמת חשובות. נאמן. כדור הזה נכנס, איזה גול! רוזנטל. טוב. אמרת 15, קופמן. כן, 15 זה מספר יפה. ואריאל לוקח על עצמו הרבה אחראי במשחק הזה, שזה גם נראה בשטח המנהיגות, וגם הסיסטם, ובעיקר השערים. עומר אנץ. מכבי משחקת רחוק מהשער, רק על יכולת אישית. יש שלושה שבאים ללעוס את דבדה. אני לא רואה כדורים שנוסעים, אתה יודע, לפינות או לכל מקום אחר. אני רואה הרבה שטויות, זה מה שאני רואה. ובושקוביץ, וולקאם, שער ראשון שלו, והוא פוגע שם עם הברך לדעתי ביד של נדב רובין. פוגע בו קשה. הוא כן, כן, יש שם, יש שם מפגש מאוד לא סימפטי ביניהם, וואו. רובין חטף. רובין זה לא אחד ששוכב על הפרקט סתם. אתה יודע שהוא רוצה את רופא ילדים? הוא מסיים השנה את לימודי הרפואה הבסיסיים. הוא רוצה להתמחות בלימודים, בילדים, ברפואת ילדים? ברפואת ילדים, זאת אומרת הוא לא שולל אורתופדיה של ילדים או כירורגיה, אבל... תשמע, הבחור הקשוח הזה הולך להיות רופא ילדים. זה אומר שהוא יכול לטפל בי, מנובל לי, בך לא. נאחל לו בהצלחה. בהצלחה, כן. התכוונתי בטיפול בך. כן. ביי, איטיזנה. אני גם מאחל לך בהצלחה. איטיזנה דון לי כישלון, אבל בכל זאת. כדוריד הוציא הרבה רופאים. יצאו כמה וכמה רופאים. כן, כן, כן. רזי סומך ברמת גן, זה דעתי נכון, אבל הוא משחק... ליאור לב, ליאור לבר, שהוא גם יושב כאן לידך לפני משחקים. והיו עוד, היו עוד, יש. שני ענפים שהוציאו הרבה רופאים, שחייה, שלושה ענפים, שחייה, כדור מים וכדור יד. כן. מה, זה מראה משהו טוב פעם? אני חושב שכן. זה מראה. הרופא האחרון שאני זוכר בכדורגל זה היה ראול גלר. ראול גלר, נכון, בביתר ירושלים, בשנות ה-60. כן, מאז אני לא זוכר. זה לא בגלל שהוא, אתה יודע, עקב היותו כדורגלן, הוא היה ארגנטינאי, ומה לעשות שבארגנטינה זה או כדורגל או בלי כדורגל, והוא היה בצד של האם כדורגל שזה הרוב, ודוקטור ראול גלר, אגב, עד לפני 5 שנים, יושב ראש מחלקת הנוער, יושב ראש כבוד של מחלקת הנוער של ביתר ירושלים, עד אחרי שדי דמר כזה, בגלל. רוזנטל, 25 שניות לסיום הגול של סניור יואב נאמן. ניצל את השאייה. אני רואה פה את רנאטו משקיף מאחד היציעים. ודי מבסוט, 16 שערים לזכות מכבי ולחובת. לא, המשחק הרבה יותר שוטף שהוא למגרש, כי אתה רואה שהרבה שחקנים מעורבים בהפקעה. לא הולכים רק אליו. יהיה פה הולכים לשתי דקות? כן, יש שתי דקות. למי? דן נתן. דן נתן זו פעם שנייה, קופמן. כן. מה, קיפל את רוזנטל? רוזנטל קצת הציג, זה קצת היה חוק דרמטי, אבל רוזנטל, מה שנקרא, הם מחפשים אותו אחרי הפיצוץ בבוסקוביץ'. בחוק דרמטי הוא לא עובר אודישן על כזאת הצגה. כן, ברור. לא, זה היה בחלק הטרגי של הבחינה. הבנתי. לא רצינו להגיע לחלק, אתה יודע, הקומי. זה היה החלק הטרגי של הבחינה, הוא עבר אותה יפה. היה חסר לי קצת שם קצת כל מאוד רעידות על הרצפה. נתן לו דחלה קטנה, והוא נתן פה. בושקוביץ, בחוץ. סוגרים מחצית ב-16-12 למכבי ראשון. אני נשבע לך, קופמן, שאם היית שואל אותי אם יש סיכוי לפני המשחק, הייתי אומר לך, אתה על כדורים. יפה. אז אני היום במקרה לא על כדורים. לא בגלל שלא רציתי, תראה מספיק אותי.